ונתנה הארץ פריה, ואכלתם לשובע, וישבתם לבטח עליה. וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים, וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה הישן עד השנה התשיעית, עד בו תבואתה תאכלו ישן, והארץ לא תימכר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדי, ובכל ארץ אחוזתכם גאולה תיתנו לארץ. כי ימוך אחיך ומחר מאחוזתו, ובא גואלו הקרוב אליו, וגאל את ממכר אחיו, ואיש כי לא יהיה לו גואל, והשיג הידו ומצא כדי גאולתו, וחישב את שני ממכרו, והשיב את העודף לאיש אשר מחר לו, ושב לאחוזתו, ואם לא מצאה ידו, די השיב לו, והיה ממכרו, ביד הקונה אותו עד שנת היובל, ויצא ביובל, ושב לאחוזתו. Oh.